שלום, כאן דני בן יצחק. אנו ממשיכים ללמוד מספרם של חינוך מתמטי, קשרים והקשרים, חלק 12. הגענו לעמוד 114. אנחנו עוסקים כעת בהנחות עם אחוזים. תרגיל אחת הוא כזה. לפניכם תוויות מחירים של מוצרים בחנות. על התוויות מצוין המחיר לפני ההנחה וגובה ההנחה באחוזים. סעיף א', מצאו את ההנחה בשקלים, וב' כתבו את מחיר המוצר לאחר ההנחה. שימו לב, יש לנו כאן דוגמה. אם מחיר של מוצר הוא 200 שקלים וההנחה היא 60%, אנחנו מחשבים כמה הם 60% של 200, אז בעצם אנחנו יודעים ש-60% הם 60 מאיות, ואת זה אנחנו כופלים ב-200. הראיתי לכם בעמוד הקודם שאני מעדיף לצמצם את 200 מ-100 כשאפשר, ואז יש לנו 200 חלקי 100 זה 2, 60 כפול 2 זה 120. בספר הציעו לכם לחשב כמה הם 10% של 200 שזה 20, ואז כופלים פי 6 את 10% וגם את התמורה של האחוז, את ה-20, גם כפלנו פי 6, קיבלנו 120. ההנחה היא 120, זה אומר שלוקחים את ה-200, המחיר המלא, מורידים את מה שקיבלנו הנחה, וקיבלנו את המחיר לאחר הנחה שהוא 80 שקלים. אז קחו לכם כמה שניות, ודאו שבאמת החלק הזה ברור לכם לחלוטין, ובואו ננסה להתחיל לחשב את ההנחות שיש לנו כאן במחברת שלנו. אז קחו כמה שניות ונעבור למחברת. אוקיי, אז בואו נתחיל לפי סדר. שימו לב שאין לנו כאן סימונים לגבי כל תווית ותווית, אז אפשר לסמן לנו את זה בצורה כלשהי. זה יהיה 1, זה יהיה 2, זה יהיה 3, 4, 5 ו-6, רק כדי שיהיה לנו נוח להבין על מה אנחנו מדברים. אז תרגיל 1, סעיף, נתחיל מתווית 1, נכתוב תווית 1, ונתחיל. סעיף א', מצאו את ההנחה בשקלים. א', אומרים לי שההנחה היא 50%. אוקיי? ההנחה היא 50% הם 50 מאיות, ואת זה אנחנו כופלים במחיר המקורי שהוא היה 100 שקלים. נצמצם מה שאפשר, ו... אפשר לצמצם את 100 עם 100 בקלות, זה יוצא 1. 50 כפול 1 זה כמובן 50, וזה יוצא 50 שקלים. עכשיו, אם ההנחה היא 50 שקלים, אז המחיר לאחר ההנחה, ב', המחיר לאחר ההנחה, לוקחים את ה-100 המקורי שהיה, מורידים את מה שקיבלנו בסעיף א', שזה 50 שקלים, ויוצא שאנחנו צריכים לשלם 100 פחות 50, שזה גם 50 שקלים. אוקיי, זו הייתה תווית אחת. תווית 2 זה 60% מ-200. אז נכתוב כבר 60% זה 60 מאיות, מ-200 זה כפול 200. זה א', תווית 2. מקווה שתשימו לב לארגון שאני כותב את הדברים מסודר כדי שלא יהיה לכם בלגן במחברת. ההנחה היא 200 עם 100, 200 חלקי 100 זה 2, 60 כפול 2 הם 120 שקלים. ואז אנחנו יכולים לטעון שהמחיר לאחר ההנחה אני לוקח את השלם שהוא היה 200 שקלים ומוריד את ההנחה שזה 120 שקלים. 200 פחות 120 זה 80 ש"ח. הלאה, נעבור לתווית 3. סעיף א', ההנחה היא
בואו נראה מה היה לנו בתווית 3. המחיר היה 200 שקלים, והנחה 25%. אז 25% זה 25 מאיות. ב-200 זה כפול 200. את 200 אני מחלק ב-100 ומקבל 2, ואז 25 כפול 2 זה 50 ש"ח. ואז אני יכול לכתוב המחיר לאחר ההנחה. זה השלם שהיה 200 שקלים, זה המחיר המקורי. מורידים את ההנחה, 200 פחות 50 הם 150 שקלים. ונעבור לתווית 4. סעיף א' היה לנו 100 שקלים והנחה 20%. אז 20% כפול 100 שקלים. 100 ו-100 מצטמצם יפה, 100 חלקי 100 זה 1, וזה שווה ל-20 ש"ח. נכתוב כאן, ההנחה היא, ואז בסעיף ב' המחיר לאחר ההנחה זה ה-100 המקורי, מורידים 20 שקלים של הנחה ומקבלים 80 שקלים. קחו כמה שניות ודאו ש-4 התוויות הראשונות ברורות לכם לחלוטין. מי שחושב שהבין, הוא מוזמן לנסות עכשיו לפתור את התוויות של 5 ו-6. תווית 5 היא טיפ-טיפה יותר קשה מהרגיל. אנחנו נעבור עכשיו דף וננסה לפתור. אז בואו נתקדם לתוויות 5 ו-6. תווית 5, סעיף א', ההנחה היא, זה יש לנו 25% מ-50 שקלים. עכשיו כאן זה טיפ-טיפה יותר מורכב. אנחנו צריכים להחליט אם אני רוצה לצמצם את 50 מ-100 או את 25 מ-100, והעבודה היא תהיה די דומה. נניח נצמצם את 50 ו-100, שניהם מצטמצמים ב... גורם צמצום 50, אז פה נשאר לי 2 וכאן זה בעצם 1. ומה שקיבלנו זה 25 כפול 1 שזה 25, חלקי במכנה נשארנו עם 2. 25 חצאים הם 12.5 ש"ח. אפשר לכתוב את זה כ-12.5 מי שרוצה. וזו ההנחה. בסעיף ב' נכתוב המחיר לאחר ההנחה, אני לוקח את ה-50 שקלים שזה המחיר המלא, מוריד 12.5 או 12.5, ומי שרוצה יכול לחשב זאת במאונח, אפילו נכתוב זאת כאן, 50.0 פחות 12.5. תשימו לב, אני לא יכול לחסר 0 פחות 5, אני עובר לספרה הבאה, עדיין לא יכול להוציא 10, עובר ל-5. תייחס לזה כמו 500 עשיריות, פחות 125 עשיריות. מאוד חשוב שתכניסו זאת לראש. יש לי נקודה 0, מדובר בעשיריות, 500 עשיריות פחות 125 עשיריות. את 500 נהפוך ל-490 ו-10, ואז נתחיל לחשב. 10 פחות 5 זה 5, 9 פחות 2 זה 7, ו-4 פחות 1, 3, ושימו לב שהוספתי כבר את הנקודה העשרונית, מאוד חשוב להקפיד על המיקום של הנקודה העשרונית, קיבלתי 37.5 ש"ח. אז זה תווית 5, והתווית האחרונה, תווית 6. סעיף א', ההנחה היא,
יש לנו כאן 20% מ-80, אז אני מחשב כמה זה 20 מאיות כפול 80. כאן אני רואה שאני מזהה שאפשר לצמצם ב-10 או את 20 ו-100, כל אחד אפשר לצמצם מה שנראה לו. 120 מצמצמים ב-20, ואז כאן נשאר לי 1 ו-5. ואז אני מקבל בעצם 80 חלקי 5. 80 זה בעצם כמו 50 ועוד 30, ככה אני בעצם מחשב זאת בקלות בראש. ואת זה אני מחלק ל-5. 50 חלקי 5 זה 10, ועוד 30 חלקי 5 זה 6, וביחד זה יוצא לי 16 שקלים. שרוצה לחשב בחילוק ארוך, הוא כמובן יכול, אבל כדאי שתתרגלו לחישובים בעל פה. סעיף ב', המחיר לאחר ההנחה. אני לוקח את 80 שקלים, מוריד את ההנחה 16, ומחשב 80 פחות 10 ואחר כך פחות 6. 80 פחות 10 זה 70, פחות 6 זה 64. מי שרוצה יכול להוריד 20 ואחר כך לחבר 4, זה גם אפשרי. וזהו, סיימנו את העמוד הזה. קחו לכם כמה שניות, ודאו שבאמת הכל ברור לכם לחלוטין, ואם עדיין יש לכם שאלות, אתם כמובן מוזמנים להגיב ולשאול. כרגיל, כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את האתר דני בן יצחק לכל המכרים שלו ולשכנע תלמידים נוספים להירשם לקורסים שלנו, אנחנו נודה לו מאוד. תודה, להתראות בהמשך.